אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו וראית בשביה אשת יפת תואר חשק תבה ולקחת לך לאישה סקלם דמות. אז כל העניין הזה של אשת יפת תואר ודאי שהוא תמוע ויש בו עניינים גדולים, אבל אחרי שהוא מנבל אותה בביתו כתוב שאם הוא רוצה אותה יכול לקיים אותה לאישה, אבל אם לא, לא תתעמר בה תחת אשר עיניתה. צריך להבין בעזרת השם את הלשון הזה, מה זה לא תתעמר בה תחת אשר עיניתה. עוד בהמשך הפרשה כתוב לו יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, והתורה מביאה סיפור למה יען אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים וכו' וכו'. אז רבותינו העריכו להקשות מה השוני ממצרים, הרי מצרים עשו לנו צרות גדולות, ועל המצרים נאמר לו תתעב מצרי כי גר היית בארצו. אז זה תמוע, המצרים שחטו והרגו, עשו מה שעשו, מגיע להתגייר, אנחנו לא מרחיקים אותו עד עולם, אבל עמון ומואב הרחקנו אותם עולמית. עוד בהמשך הפרשה כתוב לו תחסום שור בדישו, זה לאו דווקא שור, אבל יש עניין מיוחד בשור, סקלי מצוות. אז אנחנו נראה בלי נדר את ספר חסידים שכתב דווקא על לא תחסום שור בדישו, מה העניין. ובסוף הפרשה יש את הפרשה הנפלאה הזאת של כי ישבו אחים יחדיו, הוא מת אחד מהם ובן אין לו, לא תהיה שאתה מת החוצה לאיש זר, יבמה יבוא עליה ביבמה. ואם הוא לא רוצה, אז עושים חליצה ויריקה בפניו, נכון? היא חולצת מנעלו, יורקת בפניו ומשנים לו את השם משפחה. עד עכשיו היה משפחה שלו משפחה פלונית, פתאום נהיה בית חלוץ הנעל. ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו. מה קרה? למה הזלזול הזה לפי הפשט? לפי הסוד, טוב, אומרים, תשמע, היא יורקת, יש פה איזה עניין של הקשר שלה, הנשמתי עם בעלה, ביריקה היא פולטת את זה החוצה. מה הפשט? לירוק? למה הזלזול הזה? יש לו מצווה, הוא לא יכול לקיים את המצווה הזאת כמו שצריך, קשה לו מאוד להתחבר אליה. מה אתה אומר לו? תקבל יריקה על זה. קשה מאוד. אז נראה בעזרת השם שכל השאלות הללו יש בהם יסוד אחד שעובר בלי נדר בפרשה הזאת, שהוא צריך להאיר את דרכנו כל יום ויום, לראות שלמה איך התורה שלנו מדברת להיום. לא פעם היה תורה, עכשיו בשיעור יצאנו מהשיעור, בעזרת השם תכף הימים נוראים. אז הרמב"ן עליו השלום, מגדולי רבותינו ראשונים כמלאכים, שהיה גאון עצום גם בפשט וגם בסוד. לאו דווקא תשובות המיוחסות לרמב"ן, לאו דווקא רמב"ן על הש"ס, אלא זה אותו רמב"ן שגם זוכה להיות מקובל גדול ועצום. והוא אומר, תדע לך, אתה יודע למה התורה הרחיקה את עמון ומואב? והנראה אליי כי הכתוב הרחיק שני האחים האלה שהם גמולי חסד מאברהם, שהציל אביהם ואימם מן החרב והשבי, ובזכותו שלחם השם מתוך ההפיכה. והיו חייבים לעשות טובה עם ישראל, והם עשו עמהם רע. בא הרמב"ן ואומר, אתה יודע מה יש כאן? יש כאן כפיות טובה, אין לכם הכרת הטוב. כל ביאתן של עמון ומואב לעולם באה בזכות זה שאברהם אבינו הולך הוא מציל את לוט, ויהי בשחת אלוהים את ערי הכיכר ויזכור את אברהם וישלח את לוט מתוך ההפיכה. משמע אלמלא אברהם בעולם לוט לא ניצול, ולא מגיעות בנותיו לאותו מעשה, וודאי שלא יולדות לא את מואב ולא את עמון. נמצא שכל קיומם של עמון ומואב בעולם היה בזכות אברהם אבינו, הכרת הטוב. אברהם אבינו דאג לכם, בזכותו הגעתם לעולם. תסתכלו קצת רוורס, אחורה. עשה עמכם טוב. עכשיו העם שלו, בני בניו יוצאים ממצרים.
לחם, מים, תקדמו. כמו שאנחנו מכירים את עם ישראל, הם לא יקחו בחינם, הם ישלמו לכם. אבל אפילו לא הציעו. אמר הקדוש ברוך הוא, מי שאין בו הכרת הטוב, שלא יתקרב לעם שלי. שלא יהיה חלק. כמה דורות? 3 דורות? 10 דורות? כמה דורות? עד עולם. גמר. לנצח, מי שלא נטועה בקרבו הכרת הטוב, שלא יתקרב לעם ישראל. היסוד הזה מופיע בכמה מקומות בתורה שבעל פה. אם זה בגמרא, אם זה במדרשים, בכמה מקומות מצאנו את זה. יש הגמרא עם מסכת בבא קמא דף צדי ב', שם בעמוד ב', הגמרא אומרת שרבה שאל את רבה בר מרי, אמר לו, תגיד לי מה המקור לפתגם העממי, מה שנוהגים העולם לומר, בור ששתית ממנו, אל תזרוק בו אבן, בירד דשתית מנלטיש דבקלה. מה המקור? אמר לו, מה המקור? לא תתעב מצרי, כי גר היית בארצו. אומר מהרש"א במקום, היה ראוי לנו לתעב את המצרים. 210 שנים עבודת פרך, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. היה ראוי להתרחק מהם, שהם יהיו תועבה בשבילנו. תתעב אותו. אומר מהרש"א, אל תתעב אותו. הם שימשו לכם מחסניה בשעת הדחק, היה רעב בעולם, יעקב ובניו נחו שם. אבל אחרי זה הם הרגו בנו. כותב הרמב״ם במורה נבוכים, ומכאן תלמד התורה שאם אדם היטיב לך, אפילו אם אחר מכן הוא עשה לך רע, אל תראה את רעתו, אלא תזכור את טובתו לנצח. אז אני לא אומר אנשים בחוץ, כי בחוץ אנחנו נחמדים עם כולם. אבל בתוך הבית כמה זה קשה. כל אחד מאיתנו, מי שנשוי, ודאי קיבל טובה אחת מאשתו פעם אחת. לא במעשה בפועל, היא לא עשתה כלום בפועל, אלא רק היא הצילה אותו מן החטא. פעם אחת. דיינו שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מן החטא. פעם אחת הצילה מן החטא מעצם זה שאתה נשוי, לא בגלל משהו אחר. מה, זה לא מספיק? אחרי זה טוב, עשתה לך גם דבר רע, צילמה אותך. עשתה איזה משהו. טוב. הטבע לזכור כנראה דברים אחרים. בא הרמב״ם, אומר, אוי ואבוי, אל תזכור שום דבר, תזכור רק את זה. ספר חסידים כותב, מסימן תפרש סמכי, את היסוד הזה הלא תחסום שור בדישו, גם בפרשה שלנו. השור הזה חורש לך את השדה. הוא הולך, אתה שם לו זמם עכשיו. אומר, לא, תן לו לאכול. מה אני אתן לו לאכול עכשיו? יש לו תיאבון בריא, הוא הולך לגמור לי את כל השדה. הוא חורש לך? אתה נהנה ממנו עכשיו? תן לו לאכול. אז בתלמוד ירושלמי יש שם סיפור מעניין על הכרת הטוב לבעל חיים. כלב. יש ירושלמי בתרומות, שם כתוב שהיה אדם אחד שהיה יושב לאכול, היה שם את הכלב שלו על השולחן לידו, ככה על כיסא גם כן, שם לו את האוכל שלו. לא נעים. אבל כך היה. יום אחד התארח אצלו אחד מגדולי ישראל. כל אחד מאיתנו ידמה במחשבתו. אחד מגדולי ישראל בא אליו. מיד פתח לו שולחן מכובד, שם שמה מכל טוב ארץ ישראל. נטלו ידיים, הושיב שמה את הגדול הזה בישראל, ואז הוא רואה את בעל הבית יושב לידו, ועוד כיסא באמצע ריק, שני סימונים עשה מיד הכלב, בא ישב לידם. נפגע אותו גדול בישראל. אמר, מה? זה הכבוד שאתה עושה לי? מה, אני עד כדי כך גרוע? הושבת לידי כלב? אמר לו, מחילה מכבודו, לא כדי לפגוע בו, לא לזלזל.
אלא יש לי הכרת הטוב גדולה מאוד לכלב הזה, שהכלב הזה הציל את רעייתי, שפעם אחת נכנס אנס לתוך הבית, הוא תפס את הגברת ורצה לעשות מעשה שלא יעשה. בפרשה שלנו זה נקרא, כי כאשר יקום איש על רעהו ורצחו, נפש כן הדבר הזה, אונס שווה רצח, כך התורה אומרת. אני לא הייתי בבית, הכלב הזה שמע אותה צועקת, הוא רץ מהר ונתן לו נשיכות רציניות והבריח אותו משם. הוא הציל. אמרתי לו, הכרת הטוב, ככה הצלת את אשתי, אתה אוכל איתי על השולחן. הוא למד את זה מדוד המלך, שציווה את שלמה, כשאני ברחתי, אז היו שחס ושלום יצאו נגדו, והיו כאלה שעזרו לי. אז שיהיו בבקשה באוכלי שולחניך, מי אלה היו? בני ברזילאי. והיו באוכלי שולחניך, כי כן קרבו עליי בבורכים מפני אבשלום אחיך. אז אני שם אותו כל הזמן בסעודה, לא חס ושלום לפגוע בכבודו, תמיד הכלב פה אוכל איתי. בוקר, צהריים, ערב, הכרת הטוב לכלב. אומר ספר חסידים, תכיר טובה לשור הזה, השור הזה חורש את השדה שלך, הוא עושה לך טובה. תכיר לו טובה. באים רבותינו, אומרים, אדם יצא למלחמה, רחוק מתורה עכשיו. אמנם רק צדיקים יוצאים למלחמה, כמו שביארנו שבוע שעבר. אבל הוא כבר עכשיו בשדה הקרב, והגויים הללו היו מפקירים את נשותיהם כדי לטשטש את החיילים. עכשיו מסכן, וראית בשביה אשת יפת תואר. חשקת בה ולקחת לך לאישה. אז מה התורה אומרת? שעכשיו מגיע אותו תלמיד חכם, תלמידי חכמים שם בשדה הקרב. הם לא יראים מהעבירות שבידם, צדיקים. הוא מגיע למפקד. הוא תלמיד חכם, אבל יש לו מפקד. יתרו זה המפקד שלו. הוא בא אליו, אמר לו, כבוד הרב, יצאה פה פטמה, אני מרגיש שאני צריך להתחתן איתה. טוב, יתרו מנסה לצנן אותו, להגיד, תשמע, מה אתה מדבר? אתה תלמיד חכם גדול, נשוי, אבא לשמונה ילדים, יש לך ישיבה חשובה שאתה ראש ישיבה? אמר לו, אני יודע את כל מה שאתה אומר, מחילה הרב, לא מצליח לעצור בעצמי. מה לעשות? גם לא צריך להתאמץ, כבר שמתי אותה בצד, שאם תתיר לי אז... מה יתרו אומר לו? מתיר לו? מתיר לו. ירדה תורה לסוף דעתו של אדם. מקום שאין לך סיכוי לעבוד, התורה לא צוותה. פעם אחת התירו לו. כנוס אותה. אחרי אותה פעם, תנבל אותה. אפילו אם אתה מחזיר אותה לבית. הוא מגיע חזרה לירושלים, עיר הקודש, לבני ברק, כל הישיבה יוצאים לקראתו, ימים על ימים, פתאום רואים אותו חוזר מחובק עם איזה גויה. רבנו, מה קרה? מה, אם יש את יפת תואר, יתרו התיר לי. טוב, מי ידבר עליו? יתרו התיר. גדול מרבן שמו, יש הרב הגדול ויש בלי שם, אין שם תואר. אביי, רב, לא אומרים הרב אביי. גדול מרבן שמו. טוב, יתרו התיר, התיר, נגמר. עכשיו, מה תנבל אותה? אם אחרי זה אתה רוצה, רוצה. סודם של דברים אורח חיים מביא, שיש שם איזה ניצוצי קדושה, עניינים, אז אתה מושך ממנה את הניצוץ האלוקי, זה דברים גבוהים. פשט הדברים, הבן אדם הזה בא, עומד לבוא לידי כישלון. אל תיכשל, תתחבר אליה, ונגמר. היה לך מתנה מהקדוש ברוך הוא, אולי למשוך ניצוצי קדושה, זה גם לפי הסוד. אבל בפשט, התורה הצליחה לתת לך מנוס, זה נקרא כבש מילות. אתה יודע מה זה כבש מילות, יצחק? כשיורדים לכיוון מעלה אדומים, יש שם פתאום שלט, כבש מילות מימינך. אדם איבד את הבלמים, הוא עולה על הכבש מילות. זה יבלום את הרכב לבד, ואז הוא ירים אמברקס. טוב, כך הסבירו לי, אז שאלתי מה קורה מבית הבלמים אחרי הכבש מילות. אמרו לי, שמע ישראל, אין משהו אחר, מה יעשה? טוב, אדם מבית הבלמים במלחמה, פתאום האישה הזאת היא מוצאת חן בעיניו. מה הוא יעשה? הוא אומר את התורה, אין לך כוח לעצור.
תממש את מה שאתה מרגיש אצלה. אבל תיזהר לזלזל בה, שיהיה לך הכרת הטוב אפילו שהיא גויה. לא תתעמר בה תחת אשר עיניתה. ואפילו לפי סודם של דברים, שהוא מושך ממנה ניצוץ קדוש ששייך אליו בדווקא. אז תגיד תודה. זה היה שמור אצלה עד עכשיו. בזכותה אתה מגיע לתיקון כזה נפלא. ופנחס מקוריץ, היום הפטירה שלו, בעל האמרי פנחס, אולי בסוף תזכירי לספר איזה סיפור לזכותו. הוא אומר, כל ירידת האדם לעולם הזה לברר ניצוצי קדושה. טוב. אז בזכותה בררת ניצוצי קדושה, תגיד תודה רבה. גם בסוף הפרשה היסוד הזה חוזר של הכרת הטוב. יש פה אישה שחיה שנים ליד הבעל הזה. היא לא זכתה להיבנות ממנו, אבל כל השנים שהם חיו ביחד הוא דאג לה לעשרה דברים. שלושה דברים מן התורה ושבעה מדרבנן, שירה, כסותה ועונתה, והוא התחייב לה בכתובה לזון ולפרנס ולכלכל. היא נהנתה ממנו. אז היא באה לאחי ואומרת לו, תשמע, בוא נכיר טובה לאח הזה. אם הוא לא רוצה, אז היא אומרת לו, אתה מזלזל, אין לך הכרת הטוב, מידה כנגד מידה, אני רוקקת. חוץ מהסוד של הדבר, להוציא ההוא רוחה דשעדי בגבה בעלה, טוב, זה דברים גבוהים. פשט התורה, למה את מזלזלת? למה את משאירה לו עוד קלון ונקרא שמו בישראל בית חלוץ הנעל? למה? כי הוא זלזל, אין לו הכרת הטוב, הוא לא נותן לי לממש הכרת הטוב לבעל הזה. ויש לנו מצווה יקרה של שחיטה, מצוות כיסוי אדם בעופות ובחיות, שהמדרש אומר ששתי המצוות הללו הם הכרת הטוב. כך מופיע במדרש. בשעה שהרגו קין להבל. אז הוא לא יודע מה עושים. איך נפטרים מהגופה? איך מעלימים ראיות? ראה הקדוש ברוך הוא שהוא לא יודע מה עושים, שלח שתי ציפורים טהורות. הם התקוטטו ביניהם הציפורים, ואחת דרגה את חברתה. נפלה הגופה שלה על הארץ, ירדה חברתה, חפרה בור, דחפה אותה פנימה וכיסתה. לימדה את קין, מה עושים? אז הוא גם חפר, עשה בור וכיסה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם לימדתם אותו איך מכסים? גם את הדם שלכם יכסו. רבי אלעזר... אז זה הכרת הטוב, למי לבורא עולם? ברור, הכל זה בורא עולם, שהוא שלח. אבל מי היה הכלי? ניתן דוגמה. עכשיו הרשויות החליטו שמגיע ליתרו 1.5 מיליון שקל מענק. לא אכפת לך. זריז, בבקשה. למה לא? מה אתה אומר עכשיו? השם מביא את זה או הם? רק השם. אז הם שליחים. תודה רבה לשליח. היית נחמד מאוד. אבל השם מביא לי את זה. הכל זה השם. עשרות לך למה. גם לא אמר, בלי נדר, תתכונן יצחק. זה 150,000, וחומש זה 300. אז אני אקבל עליי 300. אני אגיד ישביך בלי נדר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבי אלעזר בן פדת, הוא אומר דבר אחר, הוא אומר העופות בעצמם קברו אותו. אומר לא קיינה, הוא לא קבר אותו, הוא לא יודע איך קוברים, הלך. ירדו עופות טהורים והתחילו לחפור בעצמם עם הרגליים עד שעשו בור גדול, דחפו את הבל וקברו. מה הקדוש ברוך הוא, אתם חפרתם וכיסיתם את גופתו, יחסו את הדם שלכם. אף אחד לא יראה את הדם שלכם ככה בולט. חיה. אז חיה זה עוד עניין. שם כשדיברנו, מי שזוכר, על אברהם אבינו. רק כאן אני אחרי שראיתי את היסוד הזה של הכרת הטוב, לא הבנתי למה השם נתן לי לדבר על זה. היה לי קושייה חמורה. אין לי על זה תשובה עדיין. אז אני מתייעץ איתכם. אולי יצחק, אולי חכם שמעון יתן לי תשובה. קשה לי מאוד הדבר הזה, אבל
אתם תלמידי חכמים תתרצו לי. היה את ה... היה, עדיין קיים, זה הגוי הזה שמחלק את העלונים, סיפרתי לכם עליו? איך קוראים לו? כמעט, קרם, אה, קרם. לא תכונם. אבל ספר לכם, זה האמת, מה נעשה? היום יש להם חג לדרוזים. הוא לא יצא לחג. שלשום, זה מהבסיס, התלמיד שלי, דודו אומר לו, קרם, מחר יש לכם חג. הוא אומר לו, עוד לא הגיע ראש השנה, עוד 3 שבועות. אומר לו, לא, של הדרוזים. לא. אז הוא כל פעם מחלק תעלונים לכל מיני מקומות בצפון. יום שישי הוא מגיע אליי, התלמיד. אומר לי, הרב, כן, צריך לדבר איתך. מה קרה? הוא אומר לי, קרם ראה בעלון שיש ספר חדש. הוא רוצה ספר. אמרתי לו, מה? הוא ראה שהרב הוציא ספר, מפורסם בעלון. אמרתי לו, דודו, הוא מחלק תעלונים או קורא תעלונים? אומר לי, כנראה שהוא גם קורא. הוא ראה שם פרסומת לספר. הוא רוצה ספר. טוב, רק לשים ספר בבית שלו, זה שאלה. האם מותר בכלל להביא, יש ברבותינו, רבנו הקדוש נתן מזוזה. שלח מזוזה לגוי, נער תבון. אז שואלים רבותינו, איך עשה את זה? מותר לשלוח מזוזה לגוי? אז יש בזה כמה תירוצים. היד שאול כותב שהוא כתב מזוזה שלא לשם קדושת מזוזה. שלח לו את זה בתורת קמיה, שלא יהיה בזה קדושה. ויש שכתבו בכלל לחלוק, הוא אומר, שמה, יש הרב קניג, הוא כותב בעריכות גדולה, הוא אומר שבכלל הרטבון לא היה גוי, כי היה לו שם כזה. אבל משמע מרבותינו, ראשונים שוט מערי לחדשות, ועוד, שיש איסור לשלוח כתבי קודש לגוי. גם אם לא יקרא, קל וחומר אם יקרא. שבוע, אז אמרתי לדודו, אם הוא רוצה לשים את זה שם, יש לנו איפה להישען ולסמוך לשים את זה שם. אז הוא חזר אל היום ראשון, אמר לי הרב, הוא שאל אותי למה לא באתי עם הספר עוד, אמרתי לו שעוד לא כתבת לו הקדשה. מה אני אגיד לו? אבל שאלתי אותו, אגב, איפה תשים את זה בבית, לראות שהוא ישמור על זה בקדושה. הוא אומר לי, איזה בית, אני מחכה שיביא לי כדי שאני אקרא בזה כבר, אני רוצה לקרוא. וואי, וואי, מה אתה רוצה לקרוא? תיקוני זוהר? כחלק מהאיסור שלא נותנים לגוי, כדי שלא יבוא מחר לומר, יהודי אני. הרי היה, הנה יש לי ידע נרחב עכשיו בתורה, ביראת שמיים. אז זה בעיה קשה, באמת שזה בעיה. למה? סתם לומר לגוי, ודאי שזה לא שייך בך להתראות. אבל כשיש הכרת הטוב, יש הכרת הטוב גדולה. מי מאיתנו כל שבוע הולך מחלק עלונים? מי יישא שעתיים דרך לכיוון אחד רק בשביל זה, לקחת עלונים, לנסוע חזרה לצפון, להביא את זה לטבריה, רמת הגולן, מה נעשה איתו? שאלה חשובה. אם הוא לא רוצה להתגייר. אמרו לי שהתחיל תהליך גיור לפני כמה שנים, המשפחה שלו קמו עליו להרוג אותו. תפגע בנו. אז הוא הפסיק את התהליך. כך אמרו לי. עוד לא קיבלתי אישור למידע הזה. אבל רואים פה דבר פלאי. יש לך הכרת הטוב. כל הפרשה שלנו, היסוד של הכרת הטוב, נשזר בתוכה. מי יש את יפת תואר? עמון ומואב. לא תחסום שור בדישו. סוף הפרשה. כי ישבו אחים יחדיו. תעשה בום. אם חס ושלום אתה לא רוצה, אז חליצה, אז היא רוקקת בפניו, למה אין לך הכרת הטוב, אתה לא נותן לי לממש הכרת הטוב בבעלי. אז מגיע הסיפור הזה. אז אמרתי, נתייעץ אתכם, אתם תמידי חכמים, מה אתם אומרים? חמשים עוד לנו לך, שצריך אותך עכשיו, תגיד לנו מה לעשות. תגיד לנו מה לעשות. הרב דרור אמר לי, אם זה רק שישב אצלו בבית, אין בעיה. הוא אומר לי, לקרוא לו. נו, מה נעשה? אולי, בינתיים לא. כן. אחד, אחד. שיקרא, אתה אומר. מה נעשה עם התורה שלנו? אתה אומר, אתה שייך את זה בערב. בערב, בערב. אז הוא יכול לקחת לספרי הלכות לקרוא ספר
יש באמת חזק וברוך, הוא נוגע בנקודה שבאמת הפוסקים דנים. לפני עיוור לא תיתן מכשול, א' אם זה קיים בגוי, ב' אם קאה בתרי עברי דנהרה, הוא יכול להשיג את זה לא ממני. כגון, שלחנו עכשיו 30-40 סטים רק לדבריה. הוא לוקח את זה ברכב, כמו שהוא לוקח את העלונים. אז הוא יכול לתת להם, ואז לקנות מהם. כמה אתם מוכרים? 100 שקל, אני קונה סט. עד עכשיו מה אנחנו נעשה? עכשיו הוא בכלל אומר, לא, הוא יקנה לעצמו, הוא לא יגיד להם. הוא יקנה לעצמו, יגיד להם יהודי ביקש ממני. מאיפה הם יודעים? לא, זה זלזול. למה הוא יודע? חבוד. עכשיו בצורה יכול להגיד לו שהספר מיועד ללמוד במקום מסוים, במדרד מסוים וזהו. איפה? רק ישיבת אור החיים, בסדר. הוא יבוא. היה הכנסת ספר תורה לבסיס, הוא התקשר לשאול, אומר לי, כרם רוצה לתפוס את הספר. אמרתי לו, תגידו, הולך לטבול למעיין, אם הוא מסכים, ייסע לטבול, יחזור, לא יותר מ-400. תפס ג'יפ, נסע לעין פואר, טבל, חזר. מה נעשה איתו? עכשיו, עדיין לא תחונם, כן? אנחנו לא נותנים חס ושלום חן לגויים. רק אנחנו צריכים להבין טוב טוב, א', שלא יהיה כתרוג. נכון שהוא לא מצווה ועושה, ואין לו יצר הרע שיעצור אותו, ואנחנו מצווים ועושים כמו שתוספות אמר, הכל נכון. בכבוד. אז כלומר, אבל אני אישית לא לתת לו. הוא רוצה הקדשה. אין שלומי עושה פרסומות. כן, יצחקל. כן. לשים את זה שמה, נעטוף לו את זה בכמה עטיפות, ציב את זה ככה. אז אני אומר, תראה, זו דוגמה שהקדוש ברוך הוא גלגל לפתחנו, הנה השבוע. ראינו את היסוד הזה של הכרת הטוב עוד, שמשה רבנו לא רוצה להכות, אנחנו מכירים, אבל שיעקב אבינו לפני כן שולח את יוסף ואומר לו, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, והשיבני דבר. שואל המדרש בראשית רבה, הוא אומר, מילא שלום אחיך, אני מבין. מה זה שלום הצאן? שלמות הצאן? אומר המדרש בראשית רבה פ"ד, שלום הצאן, הכוונה אם הוא בסדר. תבדוק אם הכבשים בסדר, נעים להם, הביאו להם אוכל, שתייה. מה אני צריך לבדוק שהכבשים בסדר? אומר המדרש, כן. ללמדך שאם יש לך דבר שיש לך הנאה ממנו, נהנית ממנו, תדאג לשלומו, תבדוק בו. כמה פעמים הורים מאבדים את הרגש לילדים בגלל התנהגות לא כל כך טובה של הילד, בפרט בגיל ההתבגרות. מפסידים את הילד. מה שאתה שואל את האבא הזה, היה לך קורת רוח שהילד הזה נולד? בטח. איזה שמחה, איזה ברית מילה עשינו, גם התכבדתי להזמין את הראשון לציון דאז, היה רבנו עובדיה, היה סנדק שלו, נתן לי ככה חיבוקים גדולים בזכות הילד. טוב, מאז כמה פעמים ראית הרב עובדיה? בתמונות רק, לא ראית אותו פנים מול פנים, לא. אז בזכות הילד הזה זכית ככה שהרב עובדיה יהיה קרוב אליך. איפה הכרת הטוב לילד הזה? למה לזרוק אותו? כי יש לו יצירה? גם לנו יש יצירה. ובשלום בית כמה פעמים מאבדים את הצפון לגמרי. ואתה אומר לו, תזכור, תזכור. האישה הזאת עשתה פעם אחת משהו טוב בשבילך. פעם אחת, לא יותר. יש נשים, שמעתי, שעושות אפילו פעמיים כל משך הנישואין דבר טוב לבעל. יש כאלה גם ג' פעמים, ויש כאלה 10 פעמים. מיוחדות. היצחק, אתה גייצת את החולצה וכיבסת? מה, כיבסת? לא. טוב, ברוך השם. אז זה הכיבוס והגיעוץ והכיפול, ולשים את זה בארון, ולטפל בילדים, ולהלביש אותם, ולשלוח אותם, ולקבל אותם, ולבשל, ולשטוף, ול... וואי, וואי, כמה דברים טובים.
אני אמרתי פעם למישהו, כמה טובות קיבלת מהאישה הזאת? היא אומר לי, אם אני אומר לך שבשנתיים נישואים קיבלתי ממנה בלי סוף טובות. אמרתי לו, אז למה אתה רוצה להתגרש? אומר, היא מעצבנת אותי. זה בדיוק הפך התורה. לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו, שימשו לך אכסניה בשעת הדחק. תודה רבה. מה הם עשו? אבל אחרי זה הם שחטו 150 תינוקות בוקר, 150 תינוקות הערב. איזה קושי, איזה צרות, לא משנה, עשו לך טובה, תשתוק. אדם שיתחזק במידה הזו של הכרת הטוב, כשהוא יגיע היום ראש השנה, לא עוד הרבה זמן. עוד 3 שבועות יגזור השם בחיים. ואדם נכנס לבד, כל אחד מאיתנו לבד לפני מי שאמר והיה עולם. יש בכלליות ועל המדינות בו יאמר איזו לחרב, איזו לשלום, איזו לרעה, איזו לשבר. אבל ההמשך ובריות בו ייפקדו להזכירה לחיים ולמוות. מי לא נפקד כהיום הזה? כל אחד לבד, אי אפשר להביא חברים, אי אפשר להביא אבא. אבא שלי רב, סבא שלי צדיק, מי זה מעניין? אתה לבד. אתה נכנס מול הקדוש ברוך הוא ואז הוא אומר, מה יש לך לומר, ריבונו שלום, יש להגיד לך תודה רבה לך שהבאת לי שנה, לא הגיע לי בכלל. יש לך הכרת הטוב? קח עוד שנה. אבל באמת להכיר את הטובה הזאת. קיבלנו שנה מעוברת, עוד 30 יום בונוס קיבלנו. אז הבאנו יותר תורה ומצוות ומעשים טובים, לא? נו, אז אבא, תודה רבה. לא אמרתי הכרת הטוב שבכלל הוליד אותנו יהודים, זה בכלל לא? הוליד אותנו יהודים, זה לא סתם לעמוד, אבא, תודה רבה. כן? כן, אני אומר את זה כי זה כתוב. השאלה, אני מרגיש את זה? לא יודע. כשאתה מברך את הברכות האלה, לא אתה, אני, עדיין אפופים שינה. קוראים מה שכתוב. מתמלא, מתמלא באמת הרצה להשם. רבי יונתן אייבשיץ, זה היה הברכה הראשונה שהוא ברך. כל בוקר. קודם כל היה מברך שלא עשה ניגוי, היה אומר, אני לא מסוגל לסבול את זה שמיליארד גויים והשם ברא אותי יהודי. איזה שמחה. אחרי זה שאר הברכות. קראת טוב. תודה רבה. סתם בן אדם נכנס לבית כנסת, פה. יש פה אורות. תודה רבה. יש פה מזגן, מי ידליק פה את המעבריר? תודה רבה. שמברך אותך. בעולם הבא בטח ייתנו לנו להדליק לך את המעבריר. ככה זה הולך, מה נעשה? לא, אתה מוסר מזגן. מה שירצה נעשה לו. נכנסת לבית כנסת, יש שתייה. שבתיח קר. הוא מסתתר, אתה רואה אותו, הוא מסתתר עם הכחול, כן, כן, אל תסתתר, אל תסתתר, צדיק, הצדיק הזה. אנשים רואים בכל העולם את הצילום, הוא יושב פה, אבל רואים בכל העולם. כאשר אל היהודי, הוא נמצא בסיליקון וואלי. סיליקון וואלי, סן פרנסיסקו. אמר לי, אני עוקב אחרי השיעורים, סן פרנסיסקו. יש אחד אחר, היה מינסוטה, מינוס 30 מעלות, אבל שידור הוא יכול לראות. כלואים בבית, שלג, אבל אני יכול לראות מוסיוף. יש למישהו הבנה בכלל מה קורה פה? סתם תגיד תודה, אבא, תודה רבה, שלחת אותו לעולם, הוא לא חייב לשבת פה. כאילו, יכול להיות שהוא מרוויח 50,000 דולר על זה, אבל לא נראה לי. אפילו לא 5,000 דולר, גם לא 5 דולר, ברוך השם, אני יודע, לכן אמרתי את זה, צדיק. מי יכול לעכל את זה? יושב יהודי בסוף, הוא בסוף העולם. אמרתי לו, היה פה לא מזמן בחגים בסן פרנסיסקו, אמרתי לו, אל תחזור, הוא אומר, אני לא יכול. יש לי חברה שם, אני עובד. אומר לי, אבל אני עוקב אחרי השיעורים, אל תדאג, לא מפספס. אז יש להם, זה נשמר במאגר, אני חושב. מה שלא שידור חי, הם מעלים את זה אחר כך. כשלא העלו, הם התקשרו פה, לא יודע למי. הוא אמר להם, אנחנו מעלים, היה תקלה, מעלים את מה ש... יומיים פספסו. לא, אנחנו רוצים. פלא. כן.
דיבר איתו, אני חושב, נוריאל. פלא. כמה מקומות? מינסוטה זה היה אחד. בסן פרנסיסקו 2. היה אחד, סיפר לי. הוא אומר, חזר מארצות הברית. היה בניו יורק. הוא אומר, אני נכנסתי שם על איזה חנות תכשיטים. רצה לקנות לאשתו, בחוץ לארץ אדם מאבד את הכיוון, בזבז כנראה בלי סוף. אומר, נכנסתי על הצג של המחשב, אני רואה אותך. אמרתי לו, אני הייתי בניו יורק, מה פתאום? הוא אומר לי, היה שם שידור חי, מוסיוף, אני ראיתי. אמרתי לו, איך? לזה מקום, מסביב לשעון עובד. אז שאלתי את בעל המקום באנגלית, אמרתי לו, אתה מבין מה אתה רואה? אמר לי, למה אתה יודע עברית? התחיל לדבר איתי בעברית. הוא אומר לי, זה לא רק אותו, אני רואה כל השידורים עם מוסיוף, אני רואה. קבוע פה כל הזמן. ניו יורק, איפה זה ניו יורק בכלל? זה לא נקרא הכרת הטוב סתם, תודה רבה השם. עמדו כמה גויים, עשו לוויינים, הם עשו את זה בשבילהם. אתה רוצה את רבי פנחס? ספר להם מה שתרצה. פשוט אני נפעם מהכרת הטוב להשם שלח כאלה מלאכים. צריך להגיד תודה רבה, לא? זה האמת. כי הכרת הטוב לאישה כבר יש לנו, כנראה. נתחזק בזה. טוב, סיפור רבי פנחס מקוריץ, יום פטירתו, היה צדיק עצום. נשגב, מי שיראה מה כתבו עליו בעלי החסידות, התפעל. סופר עליו שהיו מגיעים חסידים, תלמידים שלו, היו מגיעים אליו כל פעם, שואבים ממנו דברי תורה וחסידות ומידות טובות, והולכים לדרכם. פעם אחת, הגיעו קבוצת חסידים, היו אצל הרב, ואחרי זה פטרם לשלום, כל אחד בא להיפטר מן הרב, הרב בריך אותו, ואחד האברכים, תלמיד מובהק של הרב, שניגש לרב, הרב אמר לו, השם יזמן לכבודו פרנסה בשפע ובנחת ובקדושה. הוא תמה, הרים את הגבות, אבל הרב כבר עצם את העיניים, מסתובב, יצא החוצה, אמר, מה הרב דיבר? הרי אני סמוך על שולחן חותני, עשיר גדול, יש לי מספיק כסף, בחיים לא היה לי דאגות פרנסה. מה הייתה השאלה הזו של הרב, ומה הוא בכלל רוצה ממני? אבל ידע שרבי פנחס מקורץ לא מדבר סתם, איש אלוקים קדוש. אז נצר את הדברים בליבו, אבל היה לו מזה קצת מורת רוח. אמר, אולי חמיב חס ושלום נפטר, והרב ראה ברוח קודשו, עכשיו הוא יגיע כמה ימים לבית, יראה שנשבר מטה לחמו, התחיל לחשוב על אשתו, על ילדיו. עלה לעגלה והיה אחוס הרעפים. חבריו מדברים ביניהם, שמחים, צועלים, יצאנו מהרב ורק הוא יושב ככה. נסעו כמה שעות, ראו אותו, אמרו לו, מה יש לך? אמר לו, אני תרוד עם מה שהרב אמר לי. אמרו לו, בוא נרד פה לפונדק, נשתה לגימה אחת, תשיח את דעתך מכל הדברים. ירדו, פונדק יהודי, ישבו שמה, מזגו להם לשתות, התחילו לדבר דברי תורה ביניהם, מנסים לשמוח ולשמח אותו, אבל הוא עדיין היה אחוז בדברים של הרב. בעל האכסניה היהודי, אומר לאשתו, תראי, כל החסידים האלה צועלים, לכי תדעים, זה שמחה או קלות דעת. אבל ההוא, איך הוא רציני? זה צורה של בן תורה. מה את אומרת? נדבר איתו. אולי יהיה מלמד לילדים שלנו? אפילו תקופה קצרה, נשלם לו. אמרה לו, אתה מאז שהתחלת להתחזק, מה קרה לך? מה אכפת לך? אני משלם. פנו אליו, בוא רגע הצידה, ניגש, כן בבקשה. תראה, אתה נראה למה? בן תורה אמיתי. אני הכי קטן פה, כולם פה בני תורה. מצאת חן בעינינו. יש לנו שני ילדים. קצת תלמד אותם תורה. אני בדרך לבית. אז תעביר מסר שאתה מתעכב כמה חודשים. קצת תעלה אותם, אנחנו רחוקים פה מתורה ומצוות, אנחנו לא יודעים כמעט כלום. אמר, אולי זה מה שהרב אמר? טוב, אני מסכים. אמרו לו, נשלם לך, אל תדאג. אני אזכר ברב, הרב אמר, פרנסה ברווח, בנחת, בקדושה. הנה, בקדושה. תביא את הילדים, שאל אותם כמה שאלות, ראה אותם, לא יודעים כלום. אמר לו, אני נשאר, גם אם הוא לא היה משלם, אני אשאר. פדיון שבועים, לפדות את הילדים האלה, שידעו תורה ומצוות. שלח את החסידים, אמר להם, לכו לשלום, תגידו לאישה, אני מתעכב קצת. בעזרת השם, אני אחזור לבית, אכתוב למכתב. טוב, נשאר שם, והתחיל ללמד אותם. היה מלמד אותם חומש. אחרי זה מוסר, כדי שידעו מה מותר ומה אסור, אבל יהיה להם גם יראת שמיים.
חומש, הלכות, והתחיל ללמד אותם ראשית חוכמה. רבי אליהו דיוידש מלמד אותם שמה, והם היו שותים בצמא את דבריו. כל דבר ממחיש להם בדוגמאות, בסיפורים, משלים. כשהיה יושב איתם, היה בעל הפונדק, עומד מאחורי הדלת, שומע. מתמוגג, בחיים הוא לא למד תורה, הוא רחוק, הוא בן גויים. היה נהנה מזה. טוב, כשהגיעה ראשית חוכמה לדבר בעניין ביאות אסורות, בעוונות הרבים, כל מיני קשרי חיתון אסורים, שמע את זה בעל הפונדק, ובשרון עשה חידודין חידודין, כאילו לקחו חיצים וירו לו לתוך הלב. הוא לא ידע, הוא היה בקשרים אסורים. אחרי זה, לאט לאט, קצת זכה לחזור בתשובה. יצאו הילדים מהלימוד, הוא נכנס לחדר. ראה אותו, אומר לו, כן אדוני. אמר לו, מחילה מכבודו, התחיל לבכות בכי תמרורים. אמר לו, אני לא ידעתי. אמר לו, לא ידעת מה? אומר, מה שקראת בספר, לא יודע איזה ספר זה. שאסור להיות בקשר עם אישה אחרת. אמר לו, כך וכך, הוא נכשל. אמר לו, יש תשובה להכל, אין דבר שאין לו תשובה. אמר לו, גם אם נולדו שני ממזרים, אמר לו, גם על זה יש תשובה. אמנם הגמרא בחגיגה ט' אומרת, איזה הוא מעוות לא יוכל לתכון, מחיסרון לא יוכל להימנות, זה שבא על הערווה הבוליד עם מן הממזר, אבל גם על זה יש תשובה. אמר לו, אז תיתן לי תשובה. אמר לו, אני לא יודע תיקוני נשמות ולא עוונות. אבל הרב שלי, רבי פנחס מקוריץ, נש היום פטירתו. אמרו, קודש קודשים, איש אלוקים, נלך אליו ביחד, אני מוכן לבוא עם כבודו. מה שאומר לך לעשות, תעשה. אמר לו, אבל מה אתה כן יודע? אמר לו, אני לא יודע. יכול להיות שיש צומות, יכול להיות שיש וידויים, יכול להיות שיש תהילים, גלגולי שלג, אני לא יודע. אמר לו, אז בוא ניסע עכשיו. אמר לו, לא יוצאים בלילה. לעולם יצא אדם בכי טוב, ויכנס בכי טוב. מחר בבוקר בלי נדר נצא. אמר לו, טוב. טוב, הוא ראה שהאברך גם כן נחרד. הבין שזה עוונות חמורים, אבל הוא לא רוצה כנראה לשבור את רוחו. התכונן לנסיעה, אמר לי, אשתו מחר בבוקר אני יוצא לקבל תיקון לעוונות חמורים שעשיתי. ואת לא הולך לשלום? בלילה לא יכל להירדם. אמר, אני לא עולה למיטה. לקח ספר תהילים, לקח עששית, יצא מהבית, ישב בקור והתחיל לקרוא תהילים בבחיות. בוכה, בוכה, אשרי האיש, אשר לו על ארבעת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד. וכל דבר הוא רואה את עצמו, שהוא הרשע, שהיה מרשעים, עם הגויים האלה, וגרם מה שגרם. עד שגמר את כל ספר תהילים, היה שעתיים אחרי חצות, ברוך הבא כבוד הרב. ראה ככה, נזכר שהאברך אמר לו שתהילים לא מספיק, יעשה גם גלגולי שלג, אולי מה שיגיד לו הרב, אבל הוא לא אמר לו. הוריד את הבגדים שלו שתיים בלילה והתחיל לעשות גלגולי שלג. והוא בוכה, בוכה, אומר להשם, אני לא יודע מה יגיד לי הרב, בינתיים אני מבקש סליחה. מרוב שהיה ככה באטרף לעשות את התיקון, נפח את נשמתו. נפטר לבית עולמו. אשמורת יצאו שני גויים, נראים גויים כאלה, מגושמים, יצאו ליער. איך שהם עוברים ליד היער, איפה שהיהודי הזה היה, נפל איזה גזיר עץ מלמעלה, פצע להם את הראש, מתו שם על ידו. בבוקר, האברך הזה מחכה לו, אמרו, יסו לך בפנחס. לא נמצא. חפשו, חפשו, חפשו. האברך הזה יצא ליער, רואה אותו מוטל פגר מת, ושני גויים שם, לבושים כמו גויים שם על ידו. נחרד, אמר עכשיו יאשימו את היהודים, מי יודע מה יעשו. עלה על עגלה מהר, נסע לרבי פנחס מקוריץ. אומר לו, רבנו, אומר לו, תירגע. שלחתי אותך רק בשביל זה. ראיתי שכשאתה תלמד את הילד הזה, האבא שלו ישמע, ראשית חוכמה, יש לו סגולה גדולה, לתת רוח של קדושה, כמו שכותב הגאון חידה. נכניס בלב האדם. ברוך השם, תדע לך שהתשובה שלו הייתה מעומק הלב. שהוא גמר לקרוא את התהילים והתחיל גלגולי שלג על דעת עצמו. ונפח את נשמתו, עלתה נשמתו למעלה ורצו להכניס אותו לגן עדן. אמרו בשמיים, בעל הערווה והוליד ממנה בן, מעוות לא יוכל לתקון, יש לו שני ממזרים. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אזמן אותם לשם. זימן הקדוש ברוך הוא את שניהם לשם, פצחו להם את הראש, והם נספו, והוא כבר בא למנוחתו ונכנס בשערי גן עדן. תנוח דעתך, סע לביתך לשלום. אז הוא עמד וסיפר את הסיפור הזה ואמר, תראו מה זה, כמה גדולים גדולי ישראל, רואים למרחוק וקשוחים כל אחד לפי מה שהוא. אז יש לנו גם הכרת הטוב לגדולי ישראל. השם יתברך יזכנו להכיר טובה ונזכה לגאולה של מים הרה בימינו, אמין.